שלום לכולם, היום אני רוצה להראות לכם איך מכינים סקינים למיינקראפט ואיך שמים את הסקינים במשתמש שלכם. אוקיי, דבר ראשון, זה מדריך ממש קצר. טוב, דבר ראשון, ניכנס לגוגל. אוקיי, בגוגל אנחנו פותחים, גוגל, סקינקראפט. אוקיי, סקינקראפט, רגע, מה קרה למחשב? הנה, סקינקראפט. אוקיי, פותחים את הסקינקראפט והקישור הראשון שיש לכם בגוגל. אוקיי, אם תרשמו את זה טוב, זה לא יהיה הקישור הראשון. נכנסים לאתר, כמו שאתם רואים יש לכם פה פליי, לוחצים על הפליי, מחכים שזה יטען. בגלל שזה טוען, יש לנו פה 4 אפשרויות. 1, את זה אנחנו לא צריכים להשתמש, זה סתם 3 אפשרויות. אז 1, ליצור סקין חדש, אנחנו נכנסים לזה. יש לכם פה 6 סוגים, נראה, 6 סוגים של סקינים. אתם יכולים לבחור איש לבן פשוט, רובוט, האיש הרגיל. אוקיי, נגיד בחרנו עכשיו, עושים go, new layer. עכשיו פה יש לנו 2 אפשרויות. האפשרות הראשונה זה לצייר על הדמות, נגיד ליצור לו לבד את הדברים. נגיד אני הולך לראש שלו ועושה לו עיניים אדומות. איך שאתם רואים עכשיו אני צובע, אני יכול לעשות לו סתם סרט לשיער נגיד. אוקיי? בשביל שזה יהיה עיגול אתם עושים ככה. בשביל שזה יהיה בכל הראש, אתם רואים? עכשיו שמתי לו את זה, אני רוצה שזה יישמר. אני רוצה שזה יישמר, אוקיי? מה שאני עושה עכשיו זה גם זה לא קוקייה. מה שאתם עושים עכשיו בשביל שזה יישאר, save, continue. אוקיי. עכשיו, אם אתם לא רוצים את מה שעשיתם, אם אתם לא רוצים את מה שעשיתם, עשיתם את הראש וזה, אתם יכולים custom head, זה התוספת של הראש, לחוץ X, יש, זה נמחק. עכשיו אתם עושים כאן, pre-made, יש לכם head, יש לכם כל מיני דברים, נגיד נלך לעד, נעשה שיער, יש לכם כל מיני סוגי שיער, אתם רואים? אנחנו עושים זקן לדמות שלכם, לבחור לו סתם נגיד צבע שחור, אוקיי, הנה, לעשות עד, ויש לו זקן. לא אוהבים את זה אותו דבר, בעוד 3, מוחקים. yes, אוקיי. אחרי שסיימנו את הדמות, אנחנו עושים export and save, שומרים את זה בתור PNG. הולכים לשולחן עבודה ושומרים את זה בתור my skin. כאילו אתם יכולים איך שאתם רוצים לשמור את זה, זה השם שזה יהיה לזה, אוקיי? לכבר יש אחד, אני אעשה yes, ישמור במקומו. עכשיו כשאתם הולכים, יש לנו תמיד פרסומת הזאתי, קצת מעצבנת אבל לא נורא, מסתדרים. בינתיים, איך שמים את הסקין? הולכים לאתר הראשי של מיינקראפט, נכנסים לשחקן, לוחצים פרופייל, זה נכנס לכם לכאן, בחר קובץ, ומחפשים my skin, את הסקין שלכם, איך שקראתם לו, כל אחד איך שהוא קרא לו, ו-my skin פה, ו-upload. יש לי עכשיו סקין אחר, אני לא אעשה את זה, אתם צריכים ללחוץ upload, אוקיי. הנה continue זה סיים, אוקיי. עכשיו זה שואל אתכם, אתם רוצים להעלות את זה לאתר שלהם, או לא. אני אעשה לא עכשיו, נעשה back. yes, נחזור. עכשיו פה אמרתי לכם לואוד, אתם יכולים לעשות לואוד ולהוריד סקינים מהאינטרנט ופשוט לפתוח אותם פה. נגיד עכשיו אני אפתח את הסקין שהכנו לפני רגע, נלך לשולחן עבודה ששמרתי אותו, my skin, פותחים, רגע סליחה, זה היה לא כאן, אל תפתחו את זה, תפתחו את זה, choose file, my skin, אוקיי, למה יש לנו error? בואו נראה. for my skin, אוקיי, לא יודע למה יש לנו פה error, בוא נבדוק את זה רגע. לא, סליחה, לא את זה, הפוך, אתם פותחים את זה, אוקיי, עושים choose, my skin, open, והנה נפתח לכם הסקין שלכם, אני שמרתי אותו בלי כלום, אז זה נשמר בלי כלום, עושים go ויכולים לערוך אותו. אתם גם יכולים להוריד סקינים מהאינטרנט, זה לא משנה. עכשיו פה view uploads, זה הסקינים שיש כבר במשחק, אוקיי? באתר שלהם. הנה נגיד חצי קריבר, חצי זה. אני לא יכול
או להוריד אותו, יש פה מלא סקינים, אני יכול להצביע לו, יש לכם אפילו search. edit skin, אתם עושים edit skin, וכמו מקודם אתם יכולים לערוך אותו, אני רוצה לצבוע לו, אתם עושים לו עיניים אדומות. רואים? אבל פה זה לא עשה את זה טוב, כי מישהו שערך את הקריפר, עשה שזה יהיה ככה. רואים? אחד יותר גבוה. נהיה לו עיניים אדומות. מה שאתה יכול לעשות חצי עין אדומה נגיד. כל אחד איך שהוא רוצה, לעצב. טוב. שמים את הסקין כמו שהראיתי לכם, עושים סייב. וזהו. תנו לייק. מקווה שעזרתי לכם. תודה.